אז מה קורה חברים, כאן אורי ועוד סרטון בערוץ של גיימס פלוס. היום אנחנו משחקים עם דור ואיתי. תגידו שלום. שלום. אנחנו עושים בעצם סרטון שיתוף פעולה, אני ודור. כן, גם דור יוטיובר, כמו שאמרתי לכם בסרטונים הקודמים. אז לכו תשימו לו סאב. הוא ממש... לא, אל תגיד את השם של הערוץ שלי, כי כרגע אף אחד לא מוצא אותו עם מישהו אחר. אני לא אגיד את השם של הערוץ שלו. אתה לא אומר כן תפרסם, פשוט תשים את הקישור של הערוץ שלי בעתיד, גם אני אשים. סבבה. אוקיי, אני שם לכם קישור בתיאור לערוץ של דור. וחבר'ה, רק אז שתדעו, שימו סלאב לשנינו. רק שתדעו, היה לי מלא ערוצים לפני, אחד עם 170 סאבים אפילו, וזה 4 ערוצים, אבל היו לי בו מלא באגים, ועכשיו יש לנו ערוץ טוב, שאנחנו יכולים לעשות בו, שנגיע ל-50 סאבים בעזרת השם, אז אנחנו, בואו נלך דווקא פה, אז אנחנו נעשה לייבים, מטורפים וכיפים. שאפילו אני אשתתף בהם. כן, ואני ואורי נעשה מלא סרטונים ביחד, לייבים ביחד, בשתי הערוצים. אז כן, יש לכם בתיאור קישור לערוץ שלו, לכו תרשמו. אוקיי חברים, עכשיו חזרתי אליכם, נתנו טיפה לדור לדבר. מה אני אגיד לכם, אנחנו הולכים לעשות שיתופי פעולה הרבה מאוד פעמים. אורי, אתה יכול לקרב רגע את המיקרופון שלך יותר לה. הולכים להיות הרבה מאוד סרטונים. אז שתדעו לכם שאני עובד קשה, אז אני אשמח שתשימו סאב. כן, יש לי טיפה לאגים, תתעלמו מהם. כן, נראה לי יש משהו בשרתים שלך. אורי, תגביר את עצמך טיפה. לא, אני לא יכול. אין לי, הרמקול שלי אתה עם מאוזניות. אוזניות? אתה מאוזניות? כן, לא. אוקיי חברים, אני אגיד לכם את הסדר הזה. דור הכי טוב בקבוצה שלנו, השני אנחנו עדיין לא אני לא יודעים. שמתי לב, שיניתי את ההגדרות שלי, מישהו בא עליי. אני מנסה לברוח. אוקיי חברים, ברחתי. אנחנו עכשיו הולכים לעשות שיתוף פעולה. עכשיו אתם פשוט תצפו בנו משחקים. אם אתם רוצים שאני אעשה תוכן אחר, או אותו תוכן, תרשמו לי בתגובות. בום. תכתבו לי אפילו רעיונות לסרטונים שאני אוכל לעשות, שיהיה לכם תוכן איכותי יותר. חזק, אני לא יודע איך מניחים את זה. איתה, איך מניחים את הסאונדים? לך זה קודם כל תעשה בזה של המחשב, הכי טוב. זה... כאילו פשוט בכללי תלמיך את המחשב. אוקיי. נכון, זה סרטון. אנחנו עכשיו הולכים לעבר איתי. גם לעשות ספציפית לפורטנייט, אבל זה לא עושה הרבה. חברים, בואו דור איתי ונלך לפרוץ. דור, היית אומר שאתה צריך מדקיט, מה זה? דור בוא. איך פצצות? בוא למעלה דור. מה שאני זוכרת זה שמתישהו מישהו יתחזה לפילי הזה, באמת, אני אומר לכם שזה יקרה. מי הזבל? דור, יש לך? בוא רגע, בוא. דור, אני מאחוריך. אתם הפלתם אותי? אני אומר לך שמתישהו אנחנו נמות, כי מישהו יתחזה לפילי הזה. טוב חברים,
דור התחיל אותנו, אז אנחנו הולכים לחפש מדקית. כמו שכבר אמרתי לכם, תכתבו לי רעיונות לסרטונים שאתם רוצים ואני באמת אקשיב לכם. אני אשמח שתשימו סאב, כי המטרה שלי כרגע היא 50 סאבים, כדי שאני אוכל באמת לעשות לכם תוכן יותר איכותי. אורי, אני מקווה ששנינו איתך באמת. ואני גם רוצה מאוד לעשות איתכם לייבים. למה כששיחקנו אתמול אנשים איתך יותר חזק? לא יודע, ברשותך כנראה. שומעת משהו? לא יודע. אוקיי, כנראה שאנחנו לא נקבל כאן מדקיט, אבל קיבלנו בנדג'ים. עדיין לא מצאת מד, שתיכם צריכים מדקיט דחוף, מי שמגיע לזה יש פה אחת. אני שם בנדג'ים. אתה רוצה בנדג'ים? אם אתה רוצה אתה יכול לקחת בנדג'ים. לא, אמרתי שאני שם בנדג'ים. דור שם מד. תודה. אתה לא גמרת את המדקיט, אתה שם מד. אני יודע, שמתי את 99. זה מפריע לי שאמרת 99. למה? לא יכולת לחכות עוד שנייה? ועל זה אני יערות לתחנת דלק. לא, אוקיי, עכשיו. או, החטאתי. בואו לאיפה שסימנתי. נראה לי מה הורס את התחנת דלק? אני לא קניתי את זה. דור, בואו לאיפה שסימנתי. או, תודה, זה התפוצץ. אומייגאד, אני כמעט משהו. דור איתי, תשמרו עליי, אני רגע בא. אני צריך ללכת להביא משהו. אומייגאד, אני עומד למות. אני עומד למות מהמלכודת של עצמי. טוב איתי. טוב, דור. מה הוא עושה? הוא נפל. אתה תקעת אותי, נפלתי. דור, תשמרו עליי, אני הולך. לא. טוב, דור, אני הולך, תשמרו עליי, אני הולך רגע להביא מים. חברים, אני הולך להביא מים. שימו סאז. שנייה. אתה תישאר פה, אני חייב ללכת להביא שוקולדים. אבל לא שוקולדים, צריך מישהו שיעיף אותי. צריך שוקולד! אבל שוקולד זה טוב, אבל הוא לא יהרוג אותי. באמת? נכון. וואי, מה יכול לעשות אותו? לא יודע. אנחנו צריכים שהוא יעוף, בטוח. הוא פה, אני שמעתי אותו, וגם ראיתי אותו שהוא זז. כאילו כולם נהנים מזה. כאילו אולי יהיו פחות, אבל עדיין. כן, זה גם תוכן. אבל זה אני. זה גם תוכן. די, אין פה כלום שיכול להפיל אותו. הדבר הזה עושה אפקט של שוקווייב, לא? לא, אנחנו צריכים להעיב אותו. וואי, איך הורגים אותו? אני באמת רוצה עכשיו. ראיתי אותו, זה אני באמת לא יודע אם הוא זז, או שאנחנו מדמיינים. בוא ננסה להפיל אותו ככה, בשיטה האוגית. אני נראה לי יודע, רגע. איך? ראית? או. ראית? וואי, למה אנחנו לא יכולים לעשות לו חליקה? אם זה העונה... וואי, אנחנו יכולים לעשות לו חליקה. אוקיי, חברים. הבאתי מים? כיף. יאללה. בואו נלך למצוא אנשים. הוא חבר'ה, יש לי איים נוראי, תתעלמו ממני.
אוי, אני יכול רגע להגיד לך משהו? נראה לי לנשים זה לא היה הסכנה הכי גדולה שלך המשחק הזה. כאילו אויבים. ניסינו להפיל אותך. ניסינו להפיל אותך. באלוהים, הרגתי אותו. תוכן. הרגתי אותו דרך אתה העץ. חייב להודות, אורי, אם היינו מפילים אותך זה היה טוב. כן. הייתי הורג אתכם. למה לא נשארת? למה לא נשארת פשוט? כי היית צריך לתת לנו איזה, לא יודע, משהו להפיל אותך. ואז היית חברים. עולה. אנחנו על בוץ. 21, 41, 43, 1, 1, 1, 1. אז אני... 22, טוב אורי, קדמת לי את הקיל, אבל עדיין. זה לא אני. תמיד. אני דור! מת. אני חושבת שאומנם איתי. אחד מת? אוקיי. בבקשה, 1 HP, בבקשה. מי בא? רק שלי לפני. מת. אוקיי, תודה. אוקיי. אני הולך להרים את דור חברים. שמע, אני יכול לבוא אליך, אבל אני לא בהכרח... הנה, אורי. סתם. בוא, אני לא הורג אותך, אני מרים אותך. בוא נעשה דאבל רייז. איך ידעתי שאורי יבטל, איך ידעתי. איי, אוקיי חברים. איזה... מי הרע בנו? רק אומר... אני לא מנסה לחזור לכם, אבל אני פשוט ממש רוצה לעשות לכם לייבים. אז תשימו סב. גם. כל מי שהגיע לפה, תשימו לייק וסעד וזה חשוב מאוד. מה זה מוזיקה? כל מי שהגיע עד לכאן, שיכתוב בתגובות, השטג... אנשים צופים בי, מתתי. איך הוא פגע? השטג שלישייה. אני חייב שתעזרו לי דחוף. אני מתתי, ג'י. כל מי שהגיע לכאן. יש עליי שלישייה. קוראים לזה טריו. אוקיי, אימא'לה. אני מת. הצלתי אותך. איתי, זה אתה הצלת אותי? בבקשה, ולמה אני אני- אצל אותי. אוי, דור מת. אוי, מה סיכוי. ממש לא נטשנו אותו. אנחנו? נטשנו? זה דבר כזה. איתי, יש לך ים מלא סנסר? אחד פגוע, רק. אתה צופה אורי, בי או תרים אותי לפושע. אוי שיט. דור, אתה צופה בי או באורי? איזה באסה, רציתי לראות אותך כבר מת. זה מניאק. אורי, הלך לאיבוד כבר. באורי? הוא צופה באורי? איתי, יש לך... אמו? דווקא חשבתי שטויות. אני יודע. אוקיי חברים, אנחנו משאירים את דור לבד! ביי דור. אוקיי. What the fuck, אורי, אני אורי, בוא, די. דור! אתה הסתגרת ממני? חברים! אולי כדאי שאני... לא על הגג. אל תלכו למקום שמתו בו אנשים, אני צריך להיות. הנה. כאן הולכים למות אנשים, כן, אנחנו הרגנו אותם! כי אנחנו לא, אור. זה מרפא אותי. אני בתוך האוטו וזה מרפא אותי. כן, אפשר לרפות את נכון, לא עצמך. ידעת? לא ידעת שאפשר לרפות את עצמך? בואנה, המניאק עלה לאוטו! דור, תעזוב! תהרוג את הפאקינג איש! פינשתי אותו. אני את הכתר, אני הרגתי אותו. בואנה, מה זה? אני הרגתי אותו, ירמה לי. מה זה? אתה פינשת! די, דור! נכון? איזה כך ירמה לי. כבר יש לי קראון. נו, מה, אתה רציני?
תביא את המיתיק אז. אין לי מיתיק. אני ראיתי את זה. יש לי משהו מוניז. לי. לא מישהו ריבוץ. אומייגאד. הצילו. ברחתי. חברים. איזה קטין. אני חבר ממש טוב, אז ברחתי. אוי לא. כן, חבר ממש טוב שנוטש אותי. כן. לא, די. חמור קטין. איתה, אני 4 HP. בכל מקרה היינו מתים ככה. אני הייתי אחד. היינו מתים. חשבתי להציל לדור, כי אני גבר. למה שתנסה? אורי, בבקשה, בוא, אני ברחתי. בוא, דור, איפה אתה? 30, בבקשה. אורי, אתה 54. אני על 20, בבקשה. אתה 54, אתה לא 4. מה? לא. כפיים לאורי. איתה, אני הייתי מת בוודאות. 16 דקות, עוד סרטון? אוקיי, חברים. גמרנו נראה לי את הסרטון. אז יאללה ביי. שום סב.